ואני רוצה ככה לשאול את הרב הדני, הדני, סליחה, נתקן לנו את המילרע. הוא גר בצהלה, אז בגלל זה, אתה יודע. אנחנו לא בצהלה, אנחנו בצהלה. אז רציתי לי, באמת, למה ככה במילאל, אנחנו הדני? אבל באמת, מדוע מחזיקים את הציצית ביד באמת בקריאת שמע? נגענו בקצת קודם, מה העניין? מה המסגולה פה? כן, קודם כל שם אנחנו אומרים, למען תזכרו. אנחנו בזה בעצם זוכרים על ידי מצוות הציצית את כל המצוות כולם, שבעצם זה פתיל תחלת. בזמנם היה לנו פתיל תחלת, יש היום גם כן שנוהגים. נכון, יש שמצאו אפילו, טענו שמצאו באיזה, יש, עושים את זה באיזשהו מקום, נכון. החילזון המפורסם. כן, יש בזה באמת מחלוקת אם ללכת עם הפתיל תחלת הזה או לא ללכת עם הפתיל תחלת. ובעצם הפתיל תחלת הוא אמור בסופו של דבר להזכיר לנו את מלך מלכי המלכים. נזכרים בים על ידי התחלת, בשמיים, בבורר עולם. על ידי זה אנחנו זוכרים את כל המצוות. כשאנחנו בעצם שמים את הציצית עלינו, זה כמו שאמרנו בהתחלה. כשאתה בעצם מקבל הרבה, אתה אמור גם לשלם בהתאם. ציצית זה פלפלות, אתה בסך הכל מתלבש, ואתה מקבל שכר של כל המצוות כולם, כל רגע. זאת אומרת שאני חושב על עצמי, אני פרייר אם אני לא שם ציצית. אני יכול להגיד משהו קטן על הבן שלי. ילד בן 5-6 כשהוא היה, אז הוא אומר לי, אבא, אני לא רוצה לשים ציצית. בן 5-6, אמרתי לו, אתה לא חייב צדיק. אתה לא צריך לשים. אבל, תדע לך, שכתוב שמי ששם ציצית, הוא מרוויח 2,800 עבדים, הגמרא בשבת, מי שרוצה יראה שם, למה? 2,800 עבדים. טוב, ילד בן 6, מי זה מעניין 2,800 עבדים? וחוץ מזה, אמרתי לו, אתה עדיין לא חייב, אבל תדע, שרק מי ששם ציצית מרוויח כל רגע ורגע, כל המצוות כולם. ועוד דבר, תדע לך שציצית זה הגנה, שכפץ. נכון, אתה הולך עם ציצית כל היום עליך, ככה, תלית גדול. ציצית זה שכפץ, זה הגנה, זה אריכות ימים, אבל אתה לא חייב. ילד בן 6, אני יוצא מהחדר, אמר לי, אבא, אתה יודע מה, אני חושב אולי ש... לא בשביל משהו, כן, לא בשביל משהו. אמרתי לו, אני יושן עם ציצית, לא צריך. אני ישן עם הציצית קטן. למה? כי אני לא פרייר. ילד בן 6 הבין את הדברים הפשוטים האלו. והיום הוא גם ישן עם ציצית. כן, וגם עם כיפה. קודם דיברנו על העניין של השינה עם ציצית.